רבי עקיבא, בשעה שאמרו ישראל אז ישיר, לבש הקדוש ברוך הוא חלוק של תפארת, שהיו חקוקין עליו כל אז שבתורה. כך מובא בילקוט שמות ט"ו. אז ישיר משה, אומר המדרש רבה פרשת בשלח, עד ההוא דכתיב, נכון כסאך מאז. אז ישיר משה, עד ההוא דכתיב, נכון כסאך מאז. מאז ישיר משה. אמר רבי ברכיה בשם רבי אבהו, אף על פי שמעולם אתה לא נתיישב כסאך ולא נודעת בעולמך עד שאמרו בניך שירה. לכן נאמר, נכון כסאך מאז. מאז שאמרו את השירה, אז ישיר משה. משל למלך שעשה מלחמה וניצח. אמרו לו, עד שלא עשית מלחמה היית מלך. עכשיו עשינוך אגוסטוס. מה יש בין המלך ואגוסטוס? המלך עומד על הלוח ואגוסטוס יושב. כך אמרו ישראל, עד שלא בראת עולמך היית אתה. ומי שבראת אותו אתה הוא. אלא כביכול עומד, שנאמר עמד וימודד ארץ. אבל משעמדת בים ואמרו שירה לפניך באז, נתיישבה מלכותך וכסאך נכון. הווה נכון כסאך מאז, באז ישיר. הדברים צריכים ביאור. אמנם העניין של נתיישבה מלכותך יש להבין, כי הלא עניין מלכות השם נקרא אצלנו מידת השגחת השם וממשלתו הניכרת בהנהגת העולם. מה זה נקרא שיש מלכותו בכל משלה? מתי המלכות שלו ניכרת? זאת אומרת, מלכות השם זה אצלנו מידת השגחה של השם והממשלה שלו כשהיא ניכרת בהנהגת העולם. ומפני שעד קריעת ים סוף לא נודע כל כך שם אדוני וגבורתו בעולם, ועל ידי הניסים שנעשו במצרים ועל הים נודעה יותר מלכותו וממשלתו, אז זה נקרא נתיישבה מלכותו. אך המשל ממלך ואגוסטוס, שזה עומד על הלוח וזה יושב, עניינן של הבחינות הללו לא נדע. ומפני מה נקרא כביכול מקודם עומד ואחר כך יושב? ובלתי מובן מה שאמרו שנתיישבה מלכותך משעה שאמרנו שירה לפניך באז. איזה עניין מחשיבות יש במה שאמרו שירה באז, שעל ידי זה נאמר נכון כסאך מאז, ועוד לא התחילו שירה באז. הרי השירה לא התחילה באז, רק התורה מספרת אז ישיר משה ובני ישראל ויאמרו השיר על אדוני. ואומנם גם משאר מדרשי החכמים משמע שהשירה נאמרה באז, וזה תמוה ומופלא. נקדים עוד מאמר חכמים זיכרונם לברכה. במחילתא בשלח, דבר אחר, שר משה אין כתיב כאן, אלא אז ישיר משה. נמצאנו למדים תחיית המתים מן התורה. אז ישיר משה, זאת אומרת לעתיד לבוא משה ישיר עם בני ישראל. אז זה מלמד על תחיית המתים מן התורה. וזה הובא ברש"י. מבואר שלכן נאמר בלשון ישיר, לשון עתיד, ולא שר לשון עבר.
כאילו נאמר דלעתיד לבוא ישיר משה בני ישראל, ומכאן דתחיית המתים מן התורה שיהיה משה עמהם. אבל פשוטי הדברים תמוהים לומר שנכתב על שם העתיד. דהלא אמרו משה וישראל שירה על הים. וכמו שכתוב באותו פסוק, ויאמרו לאמור. ואך נאמר על העתיד. גם זה צריך ברור. עוד נקדים מאמר חכמים זכרונם לברכה. דבר אחר, אז ישיר משה, עד ההוא דכתיב פיה פתחה בחוכמה בתורת חסד על לשונה. מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם ועד שאמרו ישראל על הים, לא מצינו אדם שאמר שירה לקדוש ברוך הוא אלא ישראל. פיה פתחה בחוכמה בתורת חסד על לשונה. מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם עד שאמרו ישראל על הים, לא מצינו אדם שאמר שירה לקדוש ברוך הוא אלא ישראל. ברא האדם הראשון ולא אמר שירה. הציל את אברהם מכבשן האש ומן המלאכים ולא אמר שירה. וכן יצחק מן המאכלת ולא אמר שירה. וכן יעקב מן המלאך ומן עשיו ומן אנשי שכם ולא אמר שירה. כיוון שבאו ישראל לים ונקרא להם, מיד אמרו שירה לפני הקדוש ברוך הוא שנאמר, אז ישיר משה בני ישראל. וזה פלא. האבות גדולי העולם שראו הרבה ניסים מופלאים שיוצאים מגדרי הטבע לא אמרו שירה. הלא היה להם להתרגש מישועות השם ולהביע את רחשי ההודאה והשבח לקדוש ברוך הוא. אז מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה כמה דברים. אחד, שנכון כסחה מאז. נתיישבה מלכותו של הקדוש ברוך הוא רק מאז שאמרו אז ישיר. בעד אז הוא היה מלך ומאז הוא נהיה אגוסטוס. ומה ההבדל? מלך זה עומד על הלוח ואגוסטוס יושב. כי עד שהקדוש ברוך הוא היכה את המצרים ב10 מכות, אז הוא עדיין היה לוחם איתם. אז זה כמו מלך שעומד על הלוח, כן? ראיתם פעם אנדרטאות שמלך רואים אותו ככה עם כידון, עומד ככה, אבל זה סימן שהוא עוד נלחם. כשאתה רואה מלך יושב על קורסה ככה, זה ישבה כבר מלכותו, הוא ניצח כבר את האויבים. בים הוא כבר ניצח את המצרים, הוא הרג את המצרים. אז זה נתיישבה מלכותך. מאז ישיר דווקא, מאז ישיר. אחר כך ראינו שיש עוד מאמר חכמים. אז ישיר זה בא להגיד על תחיית המתים, שמשה וכל ישראל עתידים להגיד בתחיית המתים את השירה הזאת. אבל זה קשה, אנחנו אומרים לאמור, ויאמרו לאמור, אז זה היה כבר, אז למה אתה אומר זה? איך אתה לומד? ועוד דבר, אנחנו רואים במדרש כתוב, אז ישיר שעד שישראל שרו את השירה הזאת הראשונה בעולם, עד אז לא שר אף אחד שירה לפני הקדוש ברוך הוא, לא אדם הראשון ולא אברהם ולא יצחק ולא יעקב. מה זה? איך גדולי עולם לא אמרו שירה? אבל תוכן ומהות השירה אינם מבוררים די צורכם בעולם. יש היום זמרים פסולים, זמרים חרדים, זמרים חסידים, זמרים חרטה. תוכן ומהות השירה אינם מבוררים די צורכם בעולם. סוברים שאפשר שיהיה משורר גם אדם קטן. לא קטן כזה. יכול להיות גדול, אבל קטן. קטן בראש, קטן. במציאות שלו, במהות שלו. קטן, קטן, קטן. אפשר שיהיה משורר גם אדם קטן. ככה חושבים אנשים שאפשר להיות משורר גם אדם קטן. היום קוראים לזה זמר, מזמר. מזמר. מזמר, מקצץ בנטיעות. זמר היום קוראים לזה. פעם היום קוראים לזה משורר, המשורר. אז אפשר חושבים שיהיה משורר גם אדם קטן, שפל אנשים, שיקור ובעל תאווה, אשר יקראו לו בדורנו משורר עממי. המחבר פה רומז על מישהו מסוים, כשהוא אומר את זה. הוא אומר, סוברים שאפשר יהיה משורר, נראה אם תדעו מי זה, משורר גם אדם קטן, שפל אנשים, שיקור ובעל תאווה,
אשר יקראו לו בדורנו משורר עממי. ביאליק. איי, זה אפשרות. אבל, מי המחבר של המאמר? לא תדע. אז סוברים שאפשר שיהיה משורר גם אדם קטן, שפל אנשים שיכור ועל תאווה, שקראו לו בדורנו משורר עממי. ביאליק נקרא משורר הלאומי. לא עממי. זה נקרא עממי. זוהר. זה מדובר על אימבר, מחבר התקווה. הוא היה שיכור והיה מתגולל ברחובות והיה בעל תאווה, וכל מה ששרים היום את התקווה זה של המשורר הזה. אבל באמת, עניין השירה הוא דבר נעלה, רם ונשגב. עניין השירה הוא דבר נעלה, רם ונשגב. ומשורר באמת צריך להיות אדם גדול, חכם ונבון. משורר צריך להיות אדם גדול, חכם ונבון. בעל נשמה גדולה וטהורה. ורק איש כזה יוכל לומר שירה. ומה שרואים שיקראו ויכתירו בשם משורר אנשים בעלי רוח נמוכה ושפלה, אותו על שפל המצב הירידה הגדולה של הדור. הלא בדורות הקודמים היו המשוררים מבני עמנו אנשים גדולים רמי המעלה, חכמים וצדיקים, כמו הפילוסוף האלוהי הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, מקובל אלוקי קדוש עליון. ומה גם בדורות קדם, מי זכה לשם משורר? אנשים בעלי רוח נאצלה, כמו רבי שלמה אבן גבירול, אשר כל הרואה את שירתו בכתר מלכות, התפעל מחוכמתו וצדקתו ומהקדושה נסוכה שם. קדושים וטהורים כאלה היו משוררינו, ששירתם נשמרה בעם. ועכשיו חושבים כי אפשר לאדם גס, בעל נפש שפלה, להיות משורר? אם רק יש לו איזה כוח הדמיון ויש לו הכישרון לבטא דבריו בסגנון יפה ובלשון מדברת גדולות, אבל באמת אין זו שירה אלא חיקוי בצל של שירה, לבוש חיצוני הדומה לה. לא לזאת יקרא שירה מה שחורזים חרוזים בסגנון של שירה, אלא שירת נפש היוצאת מלב מלא רגשות נעלות המרוממות את נפש האדם וממלאות כל חלל הלב. לזאת יקרא שירה. ורק אדם נעלה גדול המוח והלב מסוגל לזה. אמנם כפי מה שרואים אנו בתורתנו הקדושה ומהשקפת חכמים זיכרונם לברכה, עניין השירה האמיתית הוא עוד יותר רם ונישא מהמושגים שלנו בשירה. וזכות מיוחדת דרושה לו לאדם להגיע עדיה, ורק ההארה האלוהית מכתירתו ומסגלתו לומר שירה. איתה במדרש רבה, עד עוד הכתיב, ויאמינו בדבריו, ישירו תהילתו. אמר רבי אבו, אף על פי שהאמינו, עד שהיו במצרים, שנאמר ויאמן העם, חזרו ולא האמינו. שנאמר אבותינו במצרים, לא השכילו נפלאותיך. כיוון שבאו על הים, וראו גבורתו של הקדוש ברוך הוא, האח עושה משפט ברשעים, מיד ויאמינו בשם. בזכות האמונה שרתה עליהם רוח הקודש ואמרו שירה. ואמרו עוד חכמינו זכרונם לברכה במדרש, תשורי מראש אמנה. בשביל האמונה שהאמין אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, שנאמר והאמין באדוני, זכו ישראל לומר שירה על הים. הרי מבואר כי מעלת רוח הקודש הייתה דרושה להם למען יאמרו שירה. ולזכויות מיוחדות היו זקוקים כדי להגיע למדרגה כזו, מדרגת השירה. כי שורש השירה הוא ממקום גבוה וממקור קדוש. והנה עניין שירה בא מתפעלות הנפש, הבאה לרוב על ידי התחדשות. שכשרואה אדם איזה חידוש שמביאו לידי התפעלות יתרה, נוצרים בו רגשות נפש המתפרצים לצאת החוצה.
והנשמה שואפת לחלץ ומשתפכת בדברי שיר. ולפי זה מובן לנו כי זה תלוי במידת גדלות האדם, חוכמתו והבנתו. כי רק חכם גדול ומבין מהות כל דבר וערכו, הוא יכול לבוא לידי התפעלות נפשית נכונה ולהגיע למצב של רוח שירי. וגם אופן ההתפעלות ומידתה תלויים במידת חוכמתו והבנתו של האדם. ישנם הרבה דברים שאינם מביאים את האדם הקטן לידי התפעלות, והחכם מוצא בהם חידוש רב, הוא בא על ידי זה להתפעלות הנפש. כמו כן להפך, לפעמים ישנם דברים שהאדם הקטן מתפעל מהם הרבה יותר מהאיש החכם. למשל, ההמצאות החדשות בדורות האחרונים הפליאו את אנשי העולם והביאו אותם להתפעלות גדולה ועצומה, כמו הטלפון בשעתו, שעל ידו ידבר איש עם רעהו ממרחק רב. ומה גם עכשיו, בהמצאת הרדיו, שאפשר לשמוע דברים הנמסרים באוויר במרחק רב, כבר המציאו לצלם על ידי הכוח הזה מרחק אלפי מילין. המצאות כאלה בעת הופעתן בעולם עשו רושם אדיר, והביאו את בני אדם להתרגשות והתפעלות. ובוודאי המאמין נתפעל וראה בזה חוכמת הבורא שתיקן עולמו בעניינים נפלאים כמו אלה. ואפשר שהביאתו ההתפעלות לידי רגש ושיר. כמובן עכשיו שהורגלנו כבר בהמצאות חדשות, אין כל המצאה מעוררת השתוממות והתפעלות כל כך. אבל טרם שהורגלו בזה, הביאה כל המצאה כל איש פשוט לידי התפעלות עצומה. אמנם האנשים הגדולים, אפילו שכמובן גם הם התפעלו מהחידוש, אבל התפעלותם לא גדלה כל כך, לא ראו בזה חידוש עיקרי, רק תולדה מהצטרפות הכוחות והעניינים השונים הנמצאים כבר בטבע הרגיל. כי מה הם מצאו? הם מצאו שגלי הכל מתפשטים בכל העולם, והם הצליחו ללכוד אותם, אבל הם היו קיימים, הם לא המציאו את גלי הכל, הם לא עשו את גלי הכל. גם את התמונה שאנחנו רואים, איך עכשיו מצלמים אותי ורואים בכל מקום. כי הבבואה השני עכשיו היא מתפצלת לאין סוף, לכל כיוון. ההערה שהגוף מאיר מתפצלת לאין סוף, והכל לאין סוף, ושום דבר לא נאבד, הכל נשאר. רק מצאו דרך כיצד ללכוד זאת. ובאמת החכם האמיתי המבין כל דבר לאשורו לא ראה בזה חידוש יותר גדול ממה שרואים לנו בכל יום בטבע היצורים. האם יש דבר נפלא מכוח השמיעה? מי שיודע איך השמיעה עובדת משתומם. יש לנו ממברנה שהיא מקבלת את התנודות שאני מדבר עכשיו, זה עושה גלים. הגלים האלה מתפשטים כל העולם, כל העולם מתפשטים. זה מגיע לממברנה, זה מתרגם במוח למה שאנחנו שומעים. אבל מה ששומעים שם זה הופך להיות. עכשיו אם הממברנה לא מכוונת אצל כל אחד, הוא ישמע משהו אחר, משהו אחר. אז זה פלא פלאות, אתה מבין שכולנו מסונכרנים, כולנו מכוונים לאותו תדר, לאותו עניין. שבן אדם רואה, הוא בכלל רואה את התמונה הפוך ומסתובבת אצלו במוח וכל מיני דברים, למה צריך להיות הפוך, למה לא ישר, למה... כל מיני דברים כאלה, זה פלאי פלאות, עוד לא גמרו את חקר הדבר הזה. וזה פלא פלאות. מישהו מתפעל מזה? פשוט לא. פשוט לא. אלמלא לא הורגלנו ולא ידענו מזה מראשית ילדותנו, כמה היינו באים לידי התפעלות, ומה שאפשר לו לאדם לשמוע ולראות חברו, אפילו במצאם במקום אחד, רק הרגילות היא שמסירה מאיתנו את ההתפעלות מפלאי הטבע. בגיל מסוים הרגשתי שאני לא רואה ברור. לא רואה ברור. נכנסתי לפתולוגיסט, עשה לי בדיקה, אמר לי, אתה צריך חצי. טוב, שם לי. הסתכלתי לרחוב, כל האנשים התקרבו. עולם חדש נראה לי. עד אז לא ידעתי, חשבתי שכולם נראים ככה. שמתי רק חצי. אתה מסתכל, פתאום הוא מעבר לרחוב, ברור. אדם לא יודע מה ההפסד שלו עד שהדברים ניכרים. אבל האדם הגדול שיש בכוחו להפשיט את עצמו ממאסרי ההרגל, הלא יתפעל ויתרגש יותר ממציאות כוחות אלה בבריאה.
ממה שהתפעל לנוכח ההמצאות שהמציאו. כי הלא כל ההמצאות הם רק זה שהכירו את הכוחות ששולטים בעולם ולמדו לדעת איך להשתמש בהם ולנצל אותם תשמיש העולם צורך האדם. ומובן כי עצם הכוחות ומציאותם הם דברים יותר נפלאים לאין שיעור וערוך. זאת אומרת, הכל נמצא בעולם, ורק מצאו את הדברים המצויים בעולם ולמדו איך להשתמש בהם. אז על עצם הכוח המקורי צריך להתפעל. לא על עצם ההמצאה שהמציאו עכשיו בעקבות זאת, אלא על הכוח הזה שבכלל מצוי שאפשר איתו לעשות משהו. החכם האמיתי מתפעל ובא לידי שירה גם מענייני הבריאה שהוא רואה בכל יום ויום. דוד המלך נעים זמירות ישראל התפעל מהשמש, מהירח, מהכוכבים, שהם נראים לפנינו תמיד. כי כיוון שלא נכנע תחת כוח ההרגל, היו בעיניו כחדשים כאילו היום נעשו. ונתפעל מחוכמת אלוקים שנמצאת בבריאה. ופתח בשיר, אדוני אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ. אנחנו לא צריכים לחוכמה יתרה כדי להכיר חוכמת הבורא. הלא כל העולם מכריז על יוצרו, והבירה נפלאה מעידה על בעל הבירה. אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי. הלא ידעתם וראיתם כי ביציאת מצרים הגבהתי אתכם ממדרגתכם, ואשא אתכם למדרגה עליונה יותר מכפי שהייתם רואים. נשאתי אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, שתעמדו תחת ממשלתי, ממשלת שם הוויה, בהייתם קרובים אליי. כי על ידי זה נעשיתם ראויים לקבלת התורה והמצוות. אם כן מעתה אחרי שעמדתם כבר תחת הנהגה זו, כל מצבכם תלוי בקיום התורה. אז אחרי שאני רוממתי אתכם והבאתי אתכם למצב הזה, אחרי שאתם עומדים כבר תחת הנהגה הזאת, כל המצב שלכם תלוי עכשיו בקיום התורה. למי שלא יודע, בליל פסח הקדוש ברוך הוא נשא את עם ישראל על כנפי נשרים והביא אותם לבית המקדש להקריב קורבן פסח והחזיר אותם באותו הלילה. ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. בני ישראל כשראו את קריעת ים סוף וזכו להכיר את אור שם הוויה, שם השם, והכירו מציאותו יתברך במעלה עליונה, ידעו ברוח קודשם כי הובאו למדרגה עליונה לקבלת תורה ומצוות. וידעו שעל ידי זה יזכו לעתיד למדרגה עוד יותר רוממה, להיות תמיד מוארים באור השם ולדבקה בו. ואז לבשה אותם רוח הקודש, ואמרו שירה. כי שורש השירה הוא מה שהנפש משתוקקת לשורשה ומקורה, ומזה נשתלשל אצלנו כוח השירה. זאת אומרת, הדבקות בשם יתברך, ההשתוקקות לשורש ולמקור, זה מביא את כוח השירה. כי יש שנמצא אדם במצב שירי אף בלי עומר דברים, או בציירם לעצמם מצב כנסת ישראל לעתיד לבוא, מצב נפש חושקת ומשתוקקת להתאחד עם הבורא, שעל עניין זה ציין לנו שלמה המלך עליו השלום שיר השירים דרך מה שלום ליצה. תשוקת הרעיה לדודה היא תשוקת כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא. נתמלאו נפשותיהם רגשי קודש והשתוקקות להידבק בקדוש ברוך הוא ואמרו שירה. זה כמו בן אדם שזוכה להינצל על ידי מישהו. באותו רגע אין לו חיבור יותר גדול ממה שלחבק אותו ולנשק אותו על ההצלה שהוא הציל אותו. כשנפגשים המצילים והניצלים ביחד, אז זה דבקות שאין כדוגמתה, לא רוצים להיפרד. כשעם ישראל רואה את ההצלה שעושה לו, הקדוש ברוך הוא, ורואה לאיזה מדרגות רוממות הוא רוצה לקחת אותו וכו', הוא משתוקק לדבק בקדוש ברוך הוא. אז שלמה המלך הפליא לתאר את זה כתשוקת רעיה לדודה, תשוקת כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא, ונתמלאו נפשותיהם רגשי קודם השתוקקות להידבק בקדוש ברוך הוא ואמרו שירה. חכמים זכרונם לפי עומק השקפתם ידעו מהו שורש השירה באמת,
ולכן ידעו כי כל עניין השירה ששרו בני ישראל על הים, היה מכוח השירה שישירו לעתיד לבוא. שמעתם? חכמים זיכרונם לברכה אומרים, לפי עומק השקפתם, מה שורש השירה באמת? אומרים, לכן ידעו כי כל עניין השירה ששרו בני ישראל על הים, זה היה מכוח השירה שישירו לעתיד לבוא. כי רק מהרגישם ברוח קודשם באותה שעה את שירת העתיד אשר תושר אז ישיר משה, אז נתעלתה נפשם למדרגת השירה האמיתית, ושירתם הייתה מהשירה שישירו לעתיד לבוא. ואמרו אז ישיר משה ובני ישראל, כי מילת אז מראה על העתיד לבוא. זה מה שאמרו זכרונם לברכה, שאמרו שירה באז, כי התחילו לשיר מאז ישיר, ומפני שנאמר אז ישיר משה ובני ישראל, דהיינו שלעתיד לבוא גם כן ישיר משה. מזה למדו חכמים זכרונם לברכה גם תחיית המתים מן התורה. אמרנו שהפתיחה אז ישיר משה זה רק סיפור דברים. אומר לא, זה מאז ישיר משה שהם הרגישו את האז ישיר משה שעתיד להיות, מזה נבעה שירתם של אותה שעה, ומפה גם למדו את תחיית המתים. בזה יש לבאר גם את המדרש, נכון כיסאך מאז, אף על פי שמעולם אתה לא נתיישב כיסאך ולא נודעת בעולמך עד שאמרו בניך שירה. היינו כי עד העת ההיא לא הייתה בעולם הכרה במידה אמיתית של הבורא יתברך, וזו הנהגת שם הוויה, שמו של הקדוש ברוך הוא. כי מכל ענייני ההנהגות שנראו בעולם היה נראה כי ניתנה שליטה לכוחות השונים. זאת אומרת שם אלוקים היה ידוע מפורסם שיש לו כוחות, אבל זה אומר שיש גם אחרים שיש להם כוחות. זה לא כוח בלעדי היה הווה ויהיה, שהוא לבדו מושל על כולם. זה נתגלה רק בקריעת ים סוף. והיה אז הציור שנצטייר לנו ביחס הנהגת הבורא עם העולם, כאילו הבריאה מהלכת על פי מערכת הטבעיים, כפי מה שהוסדרו מבראשית. והקדוש ברוך הוא כביכול עומד ממעל ומשגיח על הבריאה שתתנהג לפי התכלית המכוונת. ככה היה נראה. אבל מעת שהכירו בני ישראל את הנהגת שם הוויה, ואמרו שירה באז, שהכירו את תוקף וכוח הנהגתו, נתיישבה מלכותו. כי מאז ניתן מקום להנהגת שם הוויה, שתגיע לידי תוקפה לעתיד לבוא. והוכר כוח ממשלת השם בעולם, כי כל ענייני הבריאה הם רק לפי הרצון העליון שורש הכל. ולכן מצטייר לנו עכשיו יחס הבורא עם הנהגת העולם, כאילו כביכול יושב בכיסאו נכון, כי בכל הוא שולט הרצון העליון ומלכותו בכל משאלה. אז מאז נתיישבה מלכותו של הקדוש ברוך הוא. אצל מי? אצלנו. והנה לפי דברנו יש לבאר מאמר חכמים זיכרונם לברכה נפלא בילקוט ט"ו. אמר רבי עקיבא, בשעה שאמרו ישראל אז ישיר, לבש הקדוש ברוך הוא חלוק של תפארת שהיו חקוקין עליו כל אז. בשעה שאמרו ישראל אז ישיר, אומר רבי עקיבא, לבש הקדוש ברוך הוא חלוק של תפארת שהיו חקוקין עליו כל אז. כל אז. איזה אז? אז תשמח בתולה, אז ידלק האייל פיסח, אז תפקחנה עיני עברים, אז ידבר יהושע, אז תראי ונהרת. ביאור הדברים, כמו שאמרנו לעין, הלא ידוע על פי חוכמת האמת שכל ענייני הכינויים והשמות שעל פיהם מתנהגת הבריאה הם נקראים בשם לבושים, כביכול השם יתברך. כל מה שאנחנו אומרים שמות, צבקות, שדי וכו' וכו' וכו', כל אלה שמות שהם כביכול לבושים, הם כינויים שעל פיהם מתנהגת הבריאה, והם נקראים בשם לבוש כביכול לשם השם יתברך, כי בהם מתכסה הרצון הפנימי של המאציל ברוך הוא, שהוא שורש כל המציאות.
וכל הכרתנו בבורא ברוך הוא היא רק על פי השמות. היינו על פי הפעולות ואופן הנהגתו הנראים בעולם, שרק לפיהם אנו מכירים את הבורא ברוך הוא, מכנים לו בשם. שם שדי, שמשדד את המערכות, שם צבקות, שם של מלחמה, שם אלוקים, שכל הכוחות וכו'. בשם אדנות וכו'. כל השמות האלה הם לבושים לשמו של הקדוש ברוך הוא, שם הוויה שמהווה את כל העולמות כולם. והנה הנהגת הבריאה, לפי מערכתה התמידית, שהיא נסדרה בעולמות לאין שיעור, מצטיירת לנו כאילו הקדוש ברוך הוא כביכול מתלבש בכמה לבושים. בכל מה שמכירים אנו ביתר בהירות את עצם הרצון הפנימי של הבורא בהנהגת הבריאה, הרי זה כאילו אנו רואים אותו כביכול בלבושים מועטים יותר ודקים יותר. ככל שאנחנו מפנימים, משיגים את הפנימיות, הרי זה כאילו רואים אותו כביכול בלבושים מועטים ויותר דקים. ולכן, לפי הכרת בני ישראל, בשעה שהם אמרו שירה, שהשיגו מציאות הבורא ברוך הוא, ואופן הנהגתו באור עתיד לבוא, שתהיה כל הנהגת הבריאה רק לפי רצון השם ברוך הוא, לשם הוויה ברוך הוא, נקרא שהם ראו את הקדוש ברוך הוא בלבוש דק וטהור בחלוק של תפארת, ובהכירם הנהגה עליונה זו ראו ברוח קודשם מחזה הבריאה לעתיד לבוא, בשעה שאור הוויה יתפשט בעולם, שאז תהיה כל הבריאה במצב אחר עליון ורם, ביום ההוא יהיה שם אחד ושמו אחד. ועל העת ההיא נאמרו הכתובים הנאמרים באז, כי אז מראה על העתיד לבוא, אז תשמח בתולה, אז תפקחנה עיני העברים, כי על כל הבריאה יאיר אור חדש, וכל הבריאה תמלא הוד ושמחה. וזה מה שאמר, כי על חלוק של תפארת זה היה חקוק כל אז שבתורה. כי באופן ההנהגה העליונה הזו, וכפי התאחדות הבורא עם הבריאה כפי שהוכר אז כבר נכללו כל הייעודים שנאמרו על העתיד. זה מה שאנחנו אומרים בליל פסח בברכת אשר גאלנו. ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשנו. העניין הזה של שיר חדש, היינו שאז כשנזכה כבר למצב הזה להיות בקרבות והתדבקות עליונה תדירית, שלזה ציפו בני ישראל ברוח קודשם בשעה שאמרו שירה על הים, אז נשיר שיר חדש. היינו שאותה שירה תהיה ביותר בהירות וחוזק, ונשיר שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשנו מכל הכוחות והשמות השונים. ניגאל מכל החוסר בהירות והשגתנו רק על פי הלבושים, אז יהיה לנו גאולה ופדות מכל הכוחות והשמות השונים, ואז נעמוד תחת אור ממשלת הוויה ברוך הוא ולדבקה בו. אז יאיר האור של שם הוויה ברוך הוא ותהיה הכרה שלמה בשם יתברך. לכן נאמר שיר חדש. כל השירות נאמרו שירה, רק פה נאמר שיר. כי כל שירה מולידה שירה, שירה לשון נקבה. שירה מולידה שירה. על מה שרים? על הצלה. כל הצלה שהייתה אמרו שירה. אבל שירה מולידה עוד שירה. זאת אומרת, יהיה עוד צרות, ויהיה עוד פעם הצלה, ויהיה עוד פעם שירה. בסוף יהיה רק שיר. שיר שלא מוליד. זה יהיה השיר האחרון. לא יהיו עוד צרות, יהיה רק טוב, יהיה שמח, יהיה שלום, יהיה כל מה שמובטח בזמן הנביאים. יוצא שהשירה ששרו בני ישראל זה היה מכוח רוח הקודש, הם צפו עד אחרית הדורות מה יהיה? את הסוף, את ההתגלות האלוקית השמימית בשמו הגדול שם הוויה ברוך הוא. מכוח זה פרצה שירתם באותו רגע, ולכן זה אז ישיר משה. והאבות הקדושים לא השיגו את מה שיהיה בעתיד לבוא עד הסוף, לכן לא יכלו להגיד. ומה עוד שהם לא ראו את הנהגת הבורא כמו שראו עם ישראל. כי עם ישראל ראו שהקדוש ברוך הוא ממש שולט במצרים,
ומכה אותם, אלה ששעבדו אותם וכולי. אברהם, יצחק, יעקב, זה היה להם ניסים פרטיים, אבל הם לא ראו הנהגה כוללת. הם ראו הנהגה כוללת, לא פרטית רק. הם ראו איך הוא מכה. כשהם ראו את 10 המכות, אז זה היה מכה פרטית. עוד לא היה עם ישראל. היה. עוד לא כעם, אבל היה בני ישראל. ממילא, הם ראו פרטי שהוא מכה אותם וכולי. אבל כשהם ראו שהוא היכה, אבל עדיין נשארו המצרים. כשהוא היכה את המצרים, והוא הכניע אותם והכריע אותם ולא נותר מהם עד אחד, אז הם אמרו שירה, כי הם ראו את השליטה וההנהגה והמלכות של הקדוש ברוך הוא לגמרי, ואז נתיישבה מלכותו. זאת אומרת, אבל אם הם היו רואים והיו אומרים באותו זמן בשירה, במקום אדוני ימלוך לעולם ועד, זאת אומרת, הם ראו כבר שאדוני ימלוך לעולם ועד, באחרית הימים הוא ימלוך על כל העולם. אם הם היו אומרים באותו רגע, אדוני מלך עולם ועד, כבר עכשיו, הייתה באה גאולה. אבל כיוון שהם אמרו השם ימלוך לעתיד לבוא ולא עכשיו, הפסידו את הרגע שיכלו להביא גאולה לעולם בהכרה הזאת השלמה. הם ראו מה יהיה באחרית, אבל הם היו צריכים לחבר שמכאן עד שם זה אותו שם הוויה, והוא שולט בכל. בגלל שהם לא הכירו לומר זאת באותה שעה, אנחנו צריכים להמשיך לעבור סבל וצרות ושואות ומלחמות וחורבנות והכל והכל והכל, כדי שבסוף נראה שהכל באחדותו יתברך, והקדוש ברוך הוא הוביל את הכל כמו פאזל, בשביל שנגיע לאן שנגיע בסוף לשירה האחרונה של אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזו. אז הם עשו טעות פה? שלא אמרו מלך. אבל כל שירת ההם הייתה ברוח הקודש. נכון, אבל רוח הקודש הורה על האדם לפי ההכנה שלו. כמה שאדם מכין את עצמו, ככה הוא זוכה. בהכנה שלהם הייתה חסרה. אפילו של משה רבנו? כן. לכן אז ישיר משה ובני ישראל, אז, לעתיד לבוא. זאת אומרת, רואים מפה יהודים יקרים, ששירה זה לא דבר פשוט, זה מעלה ומדרגה גדולה מאוד, זה נובע מהפנימיות של האדם, אבל זה בהכנה של טהרה וקדושה וחוכמה ומעלת רוממות ורצון בדבקות וכו' וכו', ואז פורצת שירה. ולא כמו המחרזים חרוזים בימינו, כן? וכו'. עכשיו זה כבר יותר ברור. זה מה שכתוב כאן, ואז ישיר משה ובני ישראל, קצת מושגים משירת הים שאנחנו אומרים. התימנים נוהגים להגיד את שירת הים בניגון. כך כתוב, לומר אותה בניגון. אבל הציבור תמיד ממהר, אז זה בעיה.